שלום לכולם, צהריים טובים. אנחנו רוצים להתחיל בבקשה. צהריים טובים לכולם. אנחנו בהרצאה האחרונה לסמסטר זה. ואני אגיד כמה מילים, למרות שאין שום צורך להציג את המרצה שלנו היום, מישל קישקה, כולם מכירים, גם פה וגם בחוץ, אבל בכל זאת אני אומר כמה מילים. מישל קישקה, מאייר, קומיקסאי, קריקטוריסט, בוגר המחלקה לעיצוב גרפי בבצלאל, מלמד הרבה שנים במחלקה, לימד חלק ניכר מהמרצים במחלקה, היה מרצה שלי. מישל נחשב בעצם במידה רבה אפשר לקרוא לו מייסד סצנת הקומיקס בישראל בכלל, ובוודאי בחזית האקדמית, זאת אומרת בכל העיסוק של האקדמיה בתחום הזה. מישל הוא החלוץ והראשון שהתחיל את העשייה הזאת, וחלק ניכר, מרבית הייתי אומר, מיוצרי הקומיקס המשמעותיים בישראל היום, כולם היו סטודנטים שלו. מישל הוא ראש ארגון הקריקטוריסטים בישראל, אביר האומנויות והספרות של ממשלת צרפת, הוא גם אביר, אם לא ידעתם. חבר ופעיל בארגון קריקטוריסטים למען שלום, הארגון הבינלאומי, הוא פעיל מאוד בעולם, מרצה ונוסע ומשתתף בכנסים רבים ומוסדות ברחבי העולם. והיום אנחנו מתכנסים כאן כדי לשמוע על הספר, הרומן הגרפי שלו שיצא בשנה שעברה, שזכה להצלחה רבה וגם תורגם ללא מעט שפות, אני לא זוכר בדיוק מישל, אבל 5-6 שפות, נכון? וממשיך להיות מתורגם ומופץ ברחבי העולם. אז אנא קבלו את מישל קישקה. תודה עדי. טוב, אני גילוי נאות, נתתי את ההרצאה הזו בין 30 ל-40 פעם, אף פעם לא התרגשתי. היום משום מה כן. אז אבי, סיכמנו שאני עושה ככה למחיות, טוב? עדי, תודה. אני באמת מאוד שמח להציג את הספר הזה פה באקדמיה, שזה הבית שלי, הבית השני. אצלי הבית שלי לא נחרב. ואני רוצה גם להודות לשלג שלא ירד היום, כי ההרצאה הייתה אמורה להיות לפני חודש ביום השלג. ואני רוצה להודות אישית את רוני, מנהל הספרייה, כי זה פעם חמישית שהוא שומע את ההרצאה. כל הכבוד לך, רוני. יש לי 45 דקות, אז אני רוצה ממש בקצרה להוסיף מספר פרטים ביוגרפיים. נולדתי בבלגיה ב-54, תעשו חשבון, השנה אני אהיה בן 60, למרות שאני נראה 59, ועליתי לארץ לפני, בחודש הבא, זה יהיה 40 שנה, זו סיבה טובה לעשות עוגה עם 40 נרות, עם גלוטן ושמנת, אני אוהב גם גלוטן וגם שמנת, אבל זה הרומן הגרפי שלי הראשון, אחרי שאני עוסק בקומיקס המון המון שנים. וזה ספר שרבץ עליי במשך לפחות 10 שנים, ובמשך 10 שנים כל הזמן דחיתי את הקץ להתעסק איתו, כי אני ידעתי על מה אני הולך לכתוב. אני הולך לכתוב על ניסיון ראשון שלי להגדיר את היותי בן הדור השני. יש פה באולם מלא אנשים כמוני, יש פה בארץ מאות אלפי אנשים כמוני, ואני חשבתי שיש לי סיפור אישי שהוא לא רק שלי, שהוא סיפור של דור שלם, ואני רוצה לספר אותו. אבל אני ידעתי שכדי לספר אותו באמת, אני צריך להיות מאוד חושפני ולומר את האמת וללכת עד הסוף. ויש לי אבא שחי, הוא הולך להיות בן 88, ואני ידעתי שאני הולך להגיד בספר דברים שלא ימצאו חן בעיניו, וזה היה מבחינתי תירוץ לדחות את ההתעסקות עם הספר. אז זה ההקדמה הגדולה. הבלגיה שגדלתי בה הייתה ממלכה של מספר דברים: שוקולד,
מולים, עם צ'יפס וקומיקס. ואני כילד, את הספר הראשון שלי קראתי פחות או יותר בבר מצווה, כי פשוט חייבו אותי לקרוא ספרים. אני עד הבר מצווה קראתי רק קומיקסים, וגדלתי, הייתי בכיתה א' בשנת 60, אלה היו השנים של תור הזהב של הקומיקס הבלגי הקלאסי. זאת אומרת, כל הקומיקסים הבלגים שאתם מכירים, זה, ואולי גם זה, ואולי גם זה, ואולי דברים אחרים, פשוט קרו לנגד עיניי, פורסמו מדי שבוע במגזינים שהייתי או קורא אצל חברים או קונה מדמי הכיס שלי, ופשוט הייתי מעתיק את הגיבורים האהובים עליי. הנה איזה ציור שהייתי בן 9, שציירתי את לוקי לוק שהיה גיבור ילדות, כי לא רק אהבתי מערבונים, אני גם חשבתי להיות קאובוי כשאני אגדל. גדלתי בבית של ניצולי שואה, רק לא הייתי מודע לעניין הזה, אני לא הבנתי באיזה בית אני נמצא, לקחת לי המון שנים להבין את זה, אבל מה שכן, אם היה הבדל ביני לבין ילדי גילי שהיו איתי בכיתה א', שהיו איתי בגן, זה שלי היה אבא ניצול בוכנוולד, שבספרייתו היו ספרים על השואה, שהייתי מעלעל בהם בסתר, כי הוא לא דיבר, כל האבות לא דיברו. וגם האבות שדיברו, הם דיברו יותר מדי. זאת אומרת, אני שומע אנשים מהדור שלי שמתלוננים על זה שההורים דיברו, אני התלוננתי על זה שהם לא דיברו. אבל היה לו ספר קומיקס שמספר את מלחמת העולם השנייה לילדים. זה נקרא החיה מתה. ובספר הזה הגרמנים הם זאבים, היהודים שפנים, הצבא הבריטי זה בולדוגים, הצבא הרוסי זה דובים פולרים, והצבא האמריקאית זה בפלוז. ספר מצויר להפליא, אבל אני ידעתי שהיה משפט בבית, הייתי במחנות, זה היה משפט שהייתי שומע כל יום, מאבא, רק לא היה פירוט. וניסיתי דרך הספרים שהיו אצלו בספרייה, להבין מה זה המחנות הללו, ובניתי לי שואה דמיונית בראש. היה הרגע המכונן בחיי, אין לי ספק שזה הרגע המכונן ביותר. הייתי בן 5, ויום אחד הייתי לבד בבית עם אבי, הוא לקח אותי על הברכיים, וצייר לי נאצי מצחיק, והתפקעתי מצחוק על כל פרט שהוא שם. הוא שם לו סיר לילה מטפטף במקום קסדה, מטטה של מחשפה במקום רובה, ובוקסר פרחוני, ויש לו נזלת, והשיניים שלו בולטות, והוא צורח ההיטלר וצועד בצעדי אבז, ואני ישבתי לו הברכיים והתפקעתי מצחוק. ואני חושב שהוא פשוט העביר לי את השרביט ביום הזה, כי אבא שלי, הסתבר לי, רצה להיות קריקטוריסט, רצה להיות אומן, אבל המלחמה לא אפשרה לו. בספרייה שלו היה לו ספר שריתק אותי מאוד, ספר של אוסף קריקטורות שצוירו על היטלר ועל הרייך השלישי, בעיתונות של כוחות הברית, כי בעיתונות הגרמנית כמובן שלא היו קריקטורות כאלה, הייתה רק פרופגנדה. ואני כילד בין 12 ושלושת רבעי, זה כתוב, 12 ושלושת רבעי, פשוט הייתי מעתיק קריקטורות מהספר. בדפי המחברות שלי, זה דף שתלשתי מחברת החשבון, ופשוט הלכתי לחנות על יד הבית, קניתי ציפורן ובקבוק דיו, כי הבנתי שזה מצויר בכלי שאין לי, והתחלתי להעתיק קריקטורות. ומה שמעניין אבל זה שבגיל הזה אני כבר ידעתי שאני צריך לתת קרדיט לאומנים. אני כתבתי את הכל, אגב, הכל מועתק, כולל זבובי אחרה מעל הראש של היטלר, טיפות השתן הן תוספת שלי. זאת אומרת, אני כבר, אז רציתי להוסיף שם משהו משלי. לפני 10 שנים, אבא שלי חי בבריסל, הוא התאלמן לפני 12 שנה, מאמי, ואני מתקשר איתו רק במכתבים. אבא שלי שונא לדבר בטלפון, כל פעם שאני מתקשר אליו יש לו משהו על האש, הוא לא עונה לנייד שלו ויש לו, כי חייבנו אותו שיהיה לו, וכמובן אינטרנט אין על מה לדבר, אנחנו ליום הולדת שלו, אנחנו היינו 4 ילדים, ליום הולדת שלו ה-75 קנינו לו מכשיר פקס, והוא החזיר לנו אותו, אמר יש יותר מדי כפתורים, זה מסובך, וכך שבמכתבים הוא אוהב לשבת ולכתוב על דף A4 משני הצדדים, יש לו כתב נורא יפה, צפוף, והוא תמיד שם לי גם צילומים וכיתה עיתונות במכתבים. לפני 10 שנים הוא שלח לי קריקטורות שהוא יצר כשהוא היה בסנטוריום ב-46, אחרי שהוא שוחרר מבוכנוולד ב-11 לאפריל 45, בגיל 19 הוא שקל 27 קילו,
והוא כבר צייר קריקטורות בסנטוריום, הוא כמובן חזר יתום לחלוטין, ולמעלה זה היטלר שמסורב כניסה לגהנום. קריקטורה שילד בן 20 שעבר את המחנות עושה. אני מצידי כילד, מכיוון שאהבתי לצייר, אני גם הייתי מעתיק, כי הייתי מחפש כל הזמן מי אני, מה הסיפור שלי. הייתי מעתיק מהאלבום המשפחתי צילומים, ואני רוצה שתדעו שעל הסוס הילד היפה זה אני בגיל שנה, וזאת אחותי הגדולה חנה שמנדנדת אותי, ואיפשהו, וזה כבר מגיל 14 או 13, אני כבר לא זוכר, הייתי כל הזמן עסוק בלצייר. עכשיו, אני עושה קפיצה אדירה בזמן. עליתי, למדתי בבצלאל, התחלתי את הקריירה. לפני 26 שנים אני מסתובב בירושלים, מרכז העיר, הייתה חנות של ספרים רק באנגלית על יד כיכר ציון, ואני רואה את הספר מאוס, הקרח הראשון בחלון הראווה, אומר, רגע, יש שם היטלר, סלב קרס, שני עכברים עם סמיכה, אני אכנס, אני חייב לראות מה זה הספר הזה. חשבתי שזה ספר קריאה, כי זה היה בפורמט של ספר קריאה. והוציאו לי את הספר מחלון הראווה, פתחתי אותו, וכשראיתי שזה קומיקס, פשוט קניתי אותו. יצאתי, נכנסתי לגן העצמאות, ישבתי על ספסל, ואחרי שעתיים קמתי, כשהגעתי לעמוד האחרון, שבו כתוב המשך יבוא. וחיכיתי 5 שנים, שארצביגלמן יספיק עד 92, לצייר את ההמשך ואת הסוף של הסאגה הזו, ואני על הספסל הזה הבנתי שאני לא לבד בעולם, ושיום אחד אני אספר את הסיפור שלי, שהקומיקס הוא כן יכול להתאים כדי לספר דברים, כי חשוב לדעת פה בבצלאל שארצביגלמן נחשב, גם אם יש על זה ויכוח, זה באמת לא מעניין כרגע, לזה שפתח את הז'אנר הקרוי רומן גרפי, שזה קומיקסים למבוגרים למעשה. שזה לא גיבורי על, וזה לא מצחיק, וזה בכלל לא קומיקס, הוא בכלל שנא את המונח קומיקס, הוא גם שונא את המונח גרפיק נובל, הוא רק אוהב את המונח ארצביגלמן. זה היה לפני 26 שנים. לפני 25 שנים, וזה פרט ביוגרפי חשוב, התאבד אחי הצעיר, שרלי, שעלה ארצה וירד והתאבד בצרפת. זה התחיל לעשות לי דברים בפנים, שלא ידעתי עוד איך להתמודד עם זה. אני זוכר שכשחזרתי מהלוויה שלו, עיתונאית מידיעות רצתה לראיין אותי על אחי, ואני פשוט לא הייתי מסוגל לדבר, ואני פשוט ראיתי שהולכת להיות למחרת כותרת, הקריקטוריסט מישל קישקה, שאחיו הצעיר התאבד, אני חשבתי, אני עוד לא הייתי מוכן בכלל לטפל בזה, אני פשוט לא הבנתי מה קורה לי, ומה קורה למשפחה שלי. לפני 12 שנה נפטרה אמי מסרטן, אבל זה קורה בהרבה משפחות. אבל רצף האירועים האלה, מהילדות עד מאוס, עד אחי הצעיר ועד אמי, גרם לי לרצות לנהל יומנים. וזה היה לפני פחות או יותר 12 שנה. אבא, אני יודע שאת יכולה לקרוא את מה שכתוב פה, אף אחד לא קרא את זה. אני קראתי לעצמי מאות עמודים, הם היו הפח זבל של הנפש שלי. אם אבא שלי היה קורא את זה, הוא היה מתפגר במקום. אני פשוט השתמשתי ביומנים כדי להוציא את כל הזבל, את כל המוגלה. אני באמת חיסלתי חשבונות עם אבא שלי ועם אמא שלי, באמת. כולל אשתי, אף אחד אף פעם לא קרא את זה. וכמובן שהזמן שהיה מאז שהתחלתי לנהל את היומנים ועד שעשיתי את הספר, היה זמן הבשלה שנתן לי פרספקטיבה שאפשר לי להתגבר על הכעסים ולעשות ספר שהוא לא חיסול חשבונות. אבל היומנים הם באמת כאלה, וזה נורא, וקראתי אותם לקראת הספר, והייתי פשוט מזועזע מעצמי. אבל הייתי חייב את זה. אבי, שנה אחרי שאמי נפטרה, הוציא בבלגיה ספר שנקרא נאורים אבודים על עתת המחנות, וזה על מה שעבר עליו מאז שהוא נעצר בשלישי לספטמבר 42 בבריסל, ועד שהוא שוחרר וחזר לבלגיה. וזאת הפעם הראשונה שקראתי באופן מסודר את הסיפור של אבא שלי. תבינו, אני אפילו לא ידעתי איזה מספר יש לו על הזרוע. כשעשיתי את הספר, התקשרתי אליו כדי לשאול אותו מה המספר שלו. הוא אמר לי 177789. היום אני יודע. כל שבוע אני ממלא אותו, אף פעם אני לא זוכה. עכשיו, לפני 7 שנים פלוס, ביום שאחרי סוף מלחמת לבנון השנייה, נפטרה אחותי הגדולה, עלתה
עם גרעין של השומר הצעיר, כולנו היינו בשומר הצעיר בבלגיה, הייתה קיבוצניקית, ומותה היה מבחינתי איזשהו דרייב, כן להתחיל לעשות את הספר, כי בשנות המחלה שלה, וזה היה תהליך של 5 שנים, והייתה מאושפזת לסירוגין בהדסה במחלקה אונקולוגית, ומכיוון שאני ירושלמי, היו לנו המון שעות של מה שנקרא quality time, ועל מה דיברנו? על ההיסטוריה שלנו. ניסינו להבין למה רק שנינו עלינו ארצה, מי היו הורינו, איך אנחנו רואים אותם מהפרספקטיבה של הזמן, איזה מין הורים אנחנו בעצמנו, מה אנחנו מורישים לילדינו. ויצא קול קורא למרצים בבצלאל, אני צריך להודות לבצלאל, ואני גם מודה לבצלאל בדף התודות של הספר של המהדורה, גם הצרפתית וגם הישראלית. היה קול קורא למלגת מחקר, אני מיליתי את הטופס, אמרתי אני רוצה לעשות מחקר על הדור השני. וזה התקבל, והמשמעות זה התפנות מהוראת תמורת שכר, ואני יום בשבוע, ביום שהייתי אמור ללמד, כתבתי מתוך פחד שאני או לא אזכור או אשכח את כל זיכרונות הילדות הנאורים וגם מהגיל הבוגר, אנקדוטות וזיכרונות, דברים מצחיקים ודברים עצובים, ומיליתי במשך סמסטר מחברת של 30 עמודים בכתב צפוף בסגנון טלגרפי על דברים שאסור לי לשכוח ושאולי יהיו חומר הגלם של הספר. אגב, כשאני כותב לעצמי אני כותב בצרפתית. כשאני כותב שיעור אני כותב בעברית. אני גם יודע לחלום בעברית, אבל היה לי יותר טבעי לעשות את זה לעצמי בשפת האם. אבל סיפרתי לאשתי, אני הולך לעשות ספר, סיפרתי לחברים, סיפרתי לרוטו, לדוד פולונסקי, גם אני הולך לעשות ספר, אבל לא עשיתי אותו. ואשתי פשוט ראתה שזה בוער בי, שאני לא מסוגל אפילו לישון טוב בלילות, והיא בעתה אותי החוצה מהבית, כדי שאני אקח לעצמי 10 ימים להיות לבד, כדי להתחיל עם זה. נסעתי לבלגיה, יכולתי לנסוע לגליל, מישהו פשוט העמיד לרשותי בעיר הולדתי, אבל זה לא היה מחויב. זה היה מקרה, דירה שהיה בה כל מה שאני צריך. שולחן עם אור, אינטרנט פתוח ומכונת קפה. הייתה גם מיטה, אבל לא השתמשתי בה. ולקחתי את אלבום הצילומים המשפחתי, היומנים שלי שכתבתי, דפי A3, מחק, עיפרון, לורדים ומחשב, זהו. הייתי 10 ימים, וב10 ימים הוצאתי מעצמי 50 עמודים כתובים ביד, אני הולך אחורה, כאלה שסימנתי בצהוב את המשפטים, ניסיונות לסקיצות ראשונות, איך אני אולי, האם בכלל אני מתאים לסייר את הסיפור שאני כותב? צללתי לתוך העניין, לתוך האלבום המשפחתי, וזאת הייתה פעם ראשונה, אני קורא לזה שעשיתי סוג של תהליך של פוטותרפיה. כי יש הבדל בין להתבונן מתוך נוסטלגיה ולהתבונן כדי להבין מי היה הילד הזה, הקרוי מישל קישקה, שהיה בן 6, מחופש לקובוי, מה הוא ידע על החיים, על ההורים, מה הייתה מערכת היחסים בין האחים והאחיות. הייתה לנו מערכת יחסים מאוד לא טובה. כולנו גדלנו בפנימיות נפרדות, חיי המשפחה היו לגמרי דפוקים. פשוט לא הייתי מודע לזה כילד, הייתי שמח, שיחקתי כדורגל וציירתי את החבר'ה, הייתי נורא מקובל. גרתי גם, וזה חשוב כי זה בא לידי ביטוי גם בתוך הספר, גדלתי באזור התעשייתי המזוהם ביותר והמסגשג ביותר של בלגיה, וזה הנוף שהשתקף מחלון חדר השינה שלי. בספר אני אראה לכם פריים שאני מצייר את זה, וכמובן, מכיוון שידעתי שאני גם הולך להשתמש בצילומי שואה כדי בהבזקים לתת כמה פרטים על הסיפור של אבא, אני רק הייתי צריך להקליד בוכנוולד או אושוויץ בגוגל אימג'יז, והיו לי מיליוני דפים של התמונות שרציתי. זה היום שאבא שלי שוחרר, זה צילום שחרור בוכנוולד מאוד ידוע. וכמובן לקחתי איתי קופסה מלאה של צילומים שאבא שלי שולח לי במכתבים, כי הוא הפך במרוצת השנים, ותכף אני אסביר כיצד זה קרה, לעד של השואה. מחר הוא נוסע עם בית ספר של תלמידי תיכון ל3 ימים לאושוויץ, בירקנאו, קרקוב, וחוזר, והוא עושה את זה בפעם ה-49, והוא העיד 452 פעמים בבתי ספר, הוא ממספר את זה, והוא כל הזמן מעדכן אותי.
העמודים הראשונים היו כאלה. ניסיתי לבדוק האם אני יכול כקריקטוריסט, כמאייר שאוהב וזקוק להומור, לספר את הסיפור שלי שלא יהיה דרמה סוחטת דמעות בלבד, אבל שההומור גם יהיה שזור בו. אני מספר ככה, אגב, עשיתי אותו בצרפתית, החלום שלי היה לעשות אותו בעברית, אבל אתם יודעים כמוני שיותר קל למצוא מול שיודע לתמוך ולתמוך גם מכל הבחינות בעריכה וגם כספית בפרויקט כזה בחול, ואחר כך לעזור ולתרגם, וזה מה שעשיתי בלית ברירה. אבל הקהל שלי היה אתם. והנה אני מסתכל על המספר של אבא ולא מבין מה זה עושה שם מתחת לסערות. לאבא היו רק שלושה, ויש לו רק שלושה צילומי משפחה. צילום של אבא שלו, אמא שלו, וצילום משפחתי של כולם. הרי הוריו היו פולנים מהגרים בבלגיה, שכל שנה חידשו את אשרת השהות שלהם בבלגיה. והנה, הייתי מתבונן בצילומים האלה שהיו בעמוד הראשון של האלבום המשפחתי, ופשוט בוכה. בוכה כילד על זה שלא הכרתי אותם. הם גם נראו לי כל כך יפים. הייתה לי חצי משפחה, זה מאוד אופייני לאנשי דור השני. והייתי מופתע שאבא שלי לובש מכנסי גולף כמו טינטין, זה דווקא עניין אותי מאוד. אבל אם הייתי שומע את הצעדים של אבא מתקרב, הייתי סוגר את אלבום הצילומים, מחזיר אותו למדף כדי שהוא לא יראה שאני מתבונן במשפחה ובוכה. ואז אני מצייר את כולנו אוכלים ארוחת צהריים, אבא שלי היה מקבל מרק כל יום. אני תמיד אומר לו בלאג שזה פשוט הרגל מהמחנות, כי היה להם לחם יבש ומרק. הוא לא יכול, כולל בקיץ, כשהוא בא אליי, כל יום יש מרק אחר. זה הרבה עבודה. והנה, הוא שותה את המרק שלו ואומר, כמו שהוא רגיל לומר, המרק הזה מזכיר לי את אושוויץ. אתם יודעים למה ילדים? התפקיד שלי הוא לומר לא אבא. ואז הוא אומר, כי באושוויץ מרק כזה לא היה לי. וזאת הדרך שלו להזכיר לנו שהוא היה שם. בלי לפרט. ואז אבא שלי סבל. הוא סבל מאולקוסים. הוא חזר מהמחנות מפורק. והיו לו הרבה גזים. והיה קורה לו הרבה לתקוע גרפסים בשולחן, בעיקר אחרי המרק הראשון. ויום אחד תקעתי גרפס אחריו, ואימא שלי נזפה בי ואמרה לי, עוד גרפס כזה ואתה אף לחדר כמו טיל. ואמרתי, למה לאבא מותר? היא אמרה, אבא זה משהו אחר, הוא היה במחנות. ואני אמרה, להזזל מה זה המחנות האלה. ואני הולך ומחפש. אני הולך לחפש גם מה זה המחנות, ואני הולך ואני מופתע שאני לא רואה את אבא שלי באף צילום. פשוט אני קשה לי לתפוס שהוא היה שם. אחרי כל פעם שמצלמים הוא לא בפריים, איפה הוא? אני גם רואה צילומים אחרים שהם כבר צילומים אייקונים של השואה באוקראינה, סליחה, והילד בגטו ורשה, ואני שואל את עצמי, אולי זאת בכלל סבתא שלי ואני לא יודע, כי אין לי, לא היה לנו בבית יורצייט. לא היה לנו, לא הדלקנו נרות זיכרון. לא היה קבר. אתם יודעים, הכל הלך כאשן, כאפר. ואני בכלל חושב שהילד הזה זה אני, הוספתי לו נמשים. לי יש נמשים, מהאביב עד הסתיו. והיו לי כמובן לפעמים גם סיוטים, כי ראיתי צילומים שהילד לא אמור לראות. ובסיוטים ראיתי את אבא שלי פשוט או נרצח, או נתלה, או מתחשמל, או מוצא להורג בצורה זו או אחרת, ויום אחד, אני באמת התעוררתי בבכי והוא בא לנחם אותי, ולא העזתי לומר לו, אבא, חלמתי שאתה מת. אז הוא אומר לי, זה יעבור לך עד מחר, ואני כותב באיזשהו מקום, אנחנו טקו. הוא לא מספר לי את השואה, אני לא מספר לו את הסיוטים, אף אחד לא חייב לשני שום דבר. וגם היו לי חלומות נעימים, אני שאהבתי את המערב הפרוע, אבא שלי כשריף קולה את היטלר ומקבל את 6 מיליון הדולר המובטחים על ראשו. כאשר סיימתי את 10 העמודים הראשונים, חזרתי הביתה לירושלים, הנחתי את זה על שולחן המטבח כדי לומר לאשתי, את רואה, זה התחיל. והיא אמרה לי, אתם לא תאמינו, אני לא רוצה לראות, אני לא רוצה לקרוא, כשתגמור את הספר אני אקרא אותו. היא ידעה שאסור לעודד אותי יותר מדי בשלב הזה, שאני נכנס לתקופת עבודה מאוד אינטנסיבית, ושאני צריך לשמור את כל הכוחות, ולא להירדם על זרי הדפנה, לפחות לא בשלב הזה. ונסעתי לצרפת עם העמודים האלה, ובעבר אומרים שהדפקתי על דלתות המולים עם התיק עבודות, אז זה לא היה ככה. שלחתי מיילים, קיבלתי פגישות, הלכתי עם מצגת ועם עמודים מצוירים, והמול השלישי שפגשתי למחרת הפגישה, אני אמת, וזה חשוב כי אנחנו כל הזמן אומרים ומנסים לדרבן את הסטודנטים,
שכחלק ממה שהם עושים, ובעיקר בתחומים שלנו, איור, קריקטורה וקומיקס, אתה צריך גם ליזום דברים, ולא לחכות שהטלפון יצלצל. למעשה, אני חשבתי שהפגישות, זה היה כדי לקבל פידבק, שיגידו לי, זה בכיוון, יש בעיה, זה מעניין. רציתי לדעת מה עשיתי, כיצד זה נתפס. מה גם שצרפת לא הייתה המדינה שכיוונתי את הספר מראש, אבל עשיתי אותו בצרפתית. וכאשר הודיע לי העורכת שפגשתי כעבור יום יומיים, שההוצאה שלה, שקוראים לה דרגו, זו ההוצאה של אסטריקס, לא פחות ולא יותר, שזה מעניין אותם והם רוצים לתמוך בפרויקט הזה, איפשהו נפלתי על התחת. אני לא חשבתי שזה קורה כל כך מהר במציאות. אפילו אני, עם כל הניסיון המצטבר שלי, לא ידעתי שזה עובד ככה. ואז נקבע לי לוז, וישבתי חצי שנה בבית, ועשיתי את כל 120 העמודים של הספר בעיפרון, כתוב ומצויר עד הפרט האחרון, עד הסוף. שלחתי את כל הג'ייפגים לעורכת, פעם בשבוע היינו מדברים בסקייפ, שזה כלי עבודה מדהים. יש הרבה אנשים שחושבים שהמציאו את הסקייפ כדי להראות צילומים של נכדים, זה לא נכון. זה כלי עבודה, זה פעם ראשונה שגם השתמשתי בסקייפ ככלי עבודה, כי אפשר להראות אחד לשני דברים, להצביע על דברים, לדבר ולהסתכל בעיניים, והעורכת עודדה אותי להמשיך, קודם כל שאני אסיים את מה שאני רוצה לספר, ואז עשינו קצת סדר, הוצאנו כמה עמודים שלא היו במקום, של דברים שאולי קצת חזרתי על עצמי. היא הציעה לי סדר ממה להתחיל, כי לא הייתי בטוח איך אני רוצה להתחיל, ידעתי איך אני רוצה לסיים. בסופו של דבר, אחרי חצי שנה, הגענו להסכמה איך הספר צריך להיראות, והתחלתי לצייר אותו. לקחתי את הסקיצות הראשוניות שעשיתי לכל עמוד, הנה זה הכומר שבא לכיתה, לכיתה שלי, אני בכיתה ג' והוא קורא נוכחויות, כן, קורא שמות, ואני אומר לו שהוא לא קרא בשמי, והוא מתקרב אליי ואומר, אבא שלך רשם אותך פה כיהודי, אתה לא חייב ללמוד את הברית החדשה, לך תשחק כדורגל. זה מה שהיה. מכל עמוד כזה שצויר בגודל A5, עשיתי סקיצה סופית בעיפרון בגודל A3, על הדף הסופי. הסקיצות האלה, מחקתי אותם, הם לא על דפים נפרדים. על זה עשיתי את העבודה, אבל לצורך העניין, לקחתי דוקומנטציה מדויקת. זה צילום המחזור שלי מכיתה ג' ואני יושב פה. והמישל השני הזה עם הפרפר הצבן אותי, כי היינו בתחרות על מי יהיה ראשון בכיתה, התלמיד המצטיין. כי אחד הדברים שאבא שלי חייב אותי, זה להצטיין תמיד, כי הנאצים לא נתנו לסיים את לימודיו, והוא נורא אהב ללמוד, והוא תמיד הצטיין. הרבה אבות אומרים את זה ומשקרים, אבא שלי לא שיקר. ואני חשבתי שכבנו אני חייב לרצות אותו, ולעשות אותו מאושר ולא לאכזב אותו. חיפשתי בגוגל, וזה, תראי כמה זה כלי הזה מדהים, כתבתי בתי ספר יסודים שנות ה-60. וכל זה עזר לי בסופו של דבר לצייר את העבודה הסופית. זה צויר במכחול ודיו שחור בגודל A3. הטקסטים נכתבו ביד. וככה עשיתי את הספר על פי הצטה של העורכת, וזה היה מאוד חכם, מהעמוד הראשון עד העמוד האחרון, שאני פשוט אתקדם, שאני כל פעם אדע איפה אני, ולא להתחיל מהעמודים שאני נורא רוצה לעשות ולדחות לסוף את אלה שאני פחות רוצה. ואז הקומר מוציא אותי מהכיתה, ואני יוצא לשחק כדורגל, ואני אומר, איזה כיף להיות יהודי. אני משחק לבד וכל הגויים לומדים. מיד אחרי זה בהפסקה, באים החבר'ה, ואומר לי דלקור קישקה, הקומר אמר שרצחת את ישו. אמרתי, זה לא נכון, אני אפילו לא מכיר אותו. ואז הוא אומר לי, מה זה משנה, עיקר שעשית מסירה ושמנו גול. זה עדות אנטישמית היחידה שהייתה לי בכל שנותיי בבלגיה. להבדיל מהרבה עולים חדשים שבאים בשנים האחרונות לארץ, לא ברחתי מבלגיה בגלל אנטישמיות. אני לא חושב שיש יותר מדי ערבים בבלגיה. לא טרקתי את הדלת בפני בלגיה. לא באתי לפרוש כאן וליהנות מהחסכונות שלי. אני באתי להיבנות ולבנות. הייתי נורא ציוני. אבל הייתה לי תודעה מאז הילדות, ואני כותב פה בפריים הזה, זה מעניין שמסירה אחת טובה יכולה למחוק 2,000 שנות אנטישמיות, ובפריים האחרון אני כותב, חבל שלא ידעתי אז שישו נולד כיהודי, הייתי מפיל את כל הכיתה על התחת. ואז
אני ממשיך, היינו פתאום בבית ספר, שלושה יהודים הצטרפו אליי, עוד שניים ואחר כך עוד אחד, הנה יוחאי, רוני ואני, והנה ז'וסו, והביאו לנו רב שהרביץ בנו קצת תורה, ואז בזמן שהיינו לומדים עברית, הגויים היו משחקים כדורגל, זה היה הסדר הקוסמי. ועל כל עמוד עשיתי את העבודה הזו של התרגום מהסקיצה הראשונית לסקיצה סופית ולאינקינג. אני בכלל חשבתי שאני הולך לעשות את הספר בצבעים, ופשוט העורכת חשבה שזה עובד מצוין בשחור לבן, שחבל לצבוע את זה, והשתכנעתי. ונולדו לי סצנות שבכלל לא הייתי מדמיין, הייתי פשוט כל כך בתוך הספר, הייתי כל כך במסע בזמן אל מחוזות הילדות והנאורים. אני מתאר את אבא שלי, להוריי הייתה, היה בוטיק של שמטסים בגדי נשים. אבא שלי שנה את העבודה שהוא עשה, הוא רצה להיות אומן, ושוב, לא הגשים את זה. ואני מתאר אותו בחדר שבו היה כותב את התוויות לבגדים שאמא שלי הייתה מוכרת, היא הייתה החזית של החנות, ואני מדמיין אותו שהוא בכלל מקטלג פיג'מות של אסירים. ואני, כשאני כותב שאבא שלי בשבילו הזמן נעצר ביום שהוא נעצר, פתאום הדימוי הזה של הסרט של הרולד לויד בא אליי, כתבתי הרולד לויד בגוגל, ורק הייתי צריך להעתיק, לשים את אבא שלי בתמונה, לכתוב פה את אושוויץ ופה את המספר שלו, ופה 1942, השנה שהוא נעצר, וככה התקדמתי, או כשאני כותב למשל שאני אפילו לא ראיתי את אבא שלי בוכה בחיי, ואני אומר, יכול להיות שבכלל הוא בכה את כל דמעות גופו במחנות ולא נשאר לו, ויכול להיות שבכלל העיניים שלו נמחקו לו, אני לא יודע מה יש מאחורי המשקפיים. נתתי לעצמי המון חופש ליצור דברים, כי קומיקס, בניגוד לספר, ורומן גרפי הוא ספר, אתה כותב ומדמיין תמונות תוך כדי, זה תהליך שהוא בו זמני. אתה לא כותב ואחר כך מאייר את מה שכתבת, זה נולד ביחד, וזה מין סריטה שהיוצרים שעושים את זה יש להם בדיסק. עכשיו אני מגיע להתאבדות של אחי שהוא מרכז הספר, זה נודע לי בטלפון, הייתי בירושלים, טסתי להלוויה שלו בבלגיה, ובערב הראשון של השבעה, אחרי שאבא שלי נפרד מאחרון המתפללים שבאו מתוך חובה להתפלל, נשארו סביב השולחן כל החברים שלנו שהיו איתנו בתנועה, ושהכירו אותנו ואת אחי ואת אחותי, את אחיותיי, ופתאום אני שומע שאבא שלי מתחיל לספר את הסיפור שלו. ואני נסעתי לשבעה מתוך מחשבה ששבעה אנחנו הולכים לדבר על אחי. אנחנו הולכים להעלות זיכרונות. אנחנו הולכים להוציא את האלבומי הצילומים המשפחתיים. יהיו גם צחוקים, ויהיה גם בכי, ויבואו חברים. ובמקום הדבר הזה, אני שומע את אבא שלי מספר את הסיפור שלו, ואני חושב לעצמי איך הוא לא מתבייש. מאיפה הזכות לספר? לתפוס את מקומו של אחי. זה לא השיבה של אבא שלי, זה השיבה של אחי. והוא דופק לי את השיבה, זה מה שעבר לי בראש. הייתי ילד בן 34, ולא הבנתי מה קורה שם. ואני פשוט סירבתי לשמוע. ופיתחתי כעס על השואה, כעס על אבא שלי וכעס על היטלר. לא רציתי לשמוע את הסיפורים שלו. אבל מכיוון שהוא התחיל לדבר, בפעם הראשונה, והשמועה פשטה בקהילה היהודית בבלגיה. פתאום תפסו אותו בתור עד שיודע לספר, והציעו לו ללכת להעיד בבתי ספר, והוא התחיל לכתוב את זיכרונותיו, הוא התחיל להיות איש מרועיין בעיתונות הבלגית, הוא נסע למחנות ושלח לי גלויות, כתב את הטיוטה של הספר שלו, אני סירבתי לקרוא את הספר שלו, סירבתי לקרוא את הטיוטה, וכל הזמן הייתי מתרץ לו שאין לי זמן. מה שהיה נכון. אבל לא רציתי, ולא רציתי גם להגיד לו. והנה פה הוא מספר את הסיפור, פשוט סרקתי עמוד מספרו, ואני עם הגב אל הקבוצה לא רוצה לשמוע. פשוט לא רוצה לשמוע. לא הייתי מסוגל, כאב לי מדי, ולא הבנתי אז, אבל מרחק השנים, וזה מה שעושה, מה שעושות השנים, זה שזה נותן לך פרספקטיבה על עצמך, וזה נותן לך תובנות שאין לך לפעמים בזמן אמת, והבנתי שלאבא שלי לא הייתה ברירה, הוא כל כך הצליח להדחיק את הסבל, את הטראומה העצמית שלו, שהסיפור של בנו הצעיר הוציא הכל בבת אחת, כאילו סכר שנפרץ בבת אחת. ואני חוזר לירושלים,
אחרי שלושה שבועות שביליתי עם המשפחה, אני בכלל, כשאבא שלי התחיל לספר, זה היה פעם ראשונה שהוא מספר, הוא סיפר בקול שלא הכרתי אצלו, מקול שבא כאילו מן הקבר. ואני אמרתי, רגע, רגע, רק שלא יתאבד גם הוא. אני פשוט פחדתי בשבילו, לא הבנתי מה קורה כאן. עכשיו, אני חוזר לבלגיה, לירושלים, ואני שואל את אשתי, האם הגיע מכתב משרלי אחי? כי אני בבלגיה ראיתי שכל המשפחה קיבלה מכתב ממנו, מכתב פרידה, של שלוש שורות, שהוא מצטער על הכאב ועל הצער שהוא גורם לנו ולא הייתה לו ברירה. ואני אומר, לא יכול להיות שהוא לא כתב לי, אבל לא הגיע מכתב, וזה היה כבר שלושה שבועות שהייתי בחול. וזה פשוט גרם לי לא לישון בלילות. אני בשבוע הראשון שחזרתי לבלגיה, לא הצלחתי לירושלים, איפה אני? לא הצלחתי להירדם, ויחד עם זאת, אני מצייר את עצמי פה בסטודיו בבית, ואני חייב להמשיך לצייר את מיסטר טי, ואני חייב לאייר ספרי ילדים, ואני חייב לעשות קריקטורות, ואני מרגיש שבור בפנים. אני מרגיש שחלק בי מת עם אחיו, ואני לא רוצה שזה יחלחל לתוך העבודה. עבדתי על אוטומט, בלי שום רגש, ניסיתי לאטום את עצמי. ניסיתי לתפקד כרגיל, הנה אני מתקלח, מבשל ספגטי, הולך ללמד בבניין ההיסטורי. מי שהיא כתבה לי שזה יפה, שציירתי חרדי, אמרתי זה לא חרדי, זה בוריס שץ. וכל יום אני בודק בטבע ואין מכתב מאחי. ואני פשוט מיואש, כי גדלנו ביחד. הייתי אחיו המגונן, הבכור, הייתי הגיבור שלו, האח הנערץ. הייתי ספורטאי, הוא היה קטן וחלוש ופחדן, ומאוד מוכשר גם. עד שיום אחד הגיע המכתב שלו, הסתבר שהייתה שביתה במשך שלושה שבועות במיון בצרפת, ותבינו שחודש אחרי מותו, אני מקבל מכתב בכתב ידו, פשוט הרגליים שלי נחתכו על המקום. כל החדר, עליית הגג שבה גרנו ביחד, כל הילדות חזרה אליי בבת אחת. והנה פה זה עמוד שנורא נהניתי לצייר כדי לרקח. הנה למשל, גרנו בבית באזור שגרנו בבלגיה, השירותים היו בכלל בחוץ, היה צריך לצאת, וראינו שיש בין הקרשים חור והיינו משתינים בחור, אבל למטה היה חדר השינה של האחיות שלנו, ויום אחד ראינו שזה מתחיל לטפטף, אז הפסקנו. ולמזלי, אחותי שביקרה בארץ ב-67, היא בחמש שנים הייתה מבוגרת ממני, הביאה תרמיל של פגז שהיא מצאה בקיבוץ מגן, היא הייתה שם על יד עזה, והמשכנו להשתין בתוך הפגז, תודה לצהל, אני חייב לצהל תודה, והיינו שופכים מהחלון. היה לנו סיר לילה, והאחרון שהיה מתעורר היה צריך ללכת ולרוקן את זה בחוץ, תמיד הייתי מתעורר ראשון. אבל אני קורא את המכתב הזה, זה לא שלוש שורות, זה שלושה עמודים שהוא מנסה להסביר לי מה עבר עליו, ואני כל כך הבנתי אותו. כל כך הבנתי כי היינו זהים בהרבה מאוד מובנים, אבל גם שונים בהרבה מובנים. והוא כתב לי שם מכתב, משפט בתוך המכתב. וקשה קצת לתרגם את המשפט הזה מצרפתית, אבל הוא כותב שההורים לא היוו עבורו דוגמה מספיק חיובית כדי שהוא ירצה לחיות. וזה הרגשתי שיש לי פגז, שיש לי משהו מתקתק בתוך בין האצבעות. כל המשפחה המתאבלת מחפשת הסבר מדוע הוא עשה את זה, למה זה מגיע לנו, למה זה מגיע להם, ההורים בעיקר. ואני אומר, מה אני עושה עם המכתב הזה? אם אני מראה להורים, הם מתים לי על המקום. הם ממילא סובלים. הם לא יהיו מסוגלים להבין את ההסבר הזה. וגם לא מגיע להם, כי אני נורא כעסתי עליהם. כי אני חשבתי שיש להם חלק בהתאבדות של אחי. כמוהו, חשבתי ככה. וכמובן שזה נושא שאי אפשר לדבר עליו. אבל זה אכל אותי מבפנים במשך שנים רבות, והחלטתי שאני שומר את המכתב הזה לעצמי, ואף אחד לא קרא אותו, אפילו אשתי, ואף אחד במשפחה לא ידע על קיומו. והספר, שהסברתי לכם שזה צריך יהיה להיות חושפני, זה הפעם הראשונה שאני חושף את זה. אני רק מסתכל על הזמן, 10 דקות, אוקיי. אבא שלי, כפי שסיפרתי לכם, הפך להיות עד של השואה, מלווה קבוצות, והמכתבים שלו מלאים בחומר שהוא שולח לי משם. חשוב לו מאוד לגרום לתיכוניסטים ולתיכוניסטיות הבלגים שבאים איתו לבכות על הסיפור שהוא מספר, והוא נכנס לפרטים.
וכמובן, התובנות שבאו לי עם השנים, נתנו לי להבין שבעצם מה שקרה לאבא שלי, ההתאבדות של אחי, שהיה הטריגר לדיבור שלו, זה היה תחילת תהליך הרקונסטרוקציה שלו. אבא שלי חזר מהמחנות כאיש שבור, האיש שחינך אותנו, גידל אותנו, הוא הנרי קישקה השבור. והנרי קישקה שהתיכוניסטים היום נוסעים איתו למחנות, כבר 20 שנה, זה איש שבנה את עצמו מחדש בזכות הסיפור שלו. הוא הפך להיות גיבור של השואה. מקורבן לגיבור, וזה מזל בשבילי. שהוא בכזה כושר, כי הוא יודע בשביל מה הוא קם כל בוקר. יש לו משימה. מה שנקרא raison d'être בחיים. וכשאנחנו מדברים בטלפון, יש לנו לפעמים שיחות של יותר משלוש דקות עם משהו על האש, הוא פשוט פורס לי את הסדר יום שלו, כמה הוא עסוק, ואומר שהוא חושב שהוא יותר עסוק ממני וגם יותר מפורסם ממני, ואני נותן לו ליהנות מהקטע הזה. אבל דבר אחד, מכל המסעות שלו לאושוויץ, הוא נורא רצה שנבוא, שילדיו יבואו, אני אף פעם לא הייתי איתו באושוויץ. קודם כל, אני לא רוצה. לא כל כך מרגיש שאני צריך את זה כדי להבין. אני לא אחד שצריך להביא אותו לשם, כדי להפוך אותו ליותר לאומני, ליותר יהודי, ליותר מבין את השואה. אני מבין טוב מאוד. זה היה כל יום בבית, עם המרק, וגם לפני וגם אחרי המרק. אני לא רוצה לשמוע את הסיפור שאבא שלי סיפר כבר 452 פעם. אני רוצה שהוא יספר לי את מה שהוא לא כתב בספר. אני הבן שלו. אני לא הקהל שלו. אני לא תיכוניסט לא יהודי שישלח לו מכתב ההרצאה, יש לו 6,000 מכתבי ההרצאה בספרייה שלו. וקראתי חלק מהם, מלאים בשגיאות כתיב, בילדים מאוד נרגשים מהמפגש החד פעמי הזה בחייהם עם אבא שלי. אני גדלתי איתו, זה אחרת. ואני רוצה סוג אחר של ביקור לשם, ואני גם הסברתי לו את זה, אבל בכל השנים שהוא רצה שאני אבוא, תרצתי שאין לי זמן. הסברתי לו שאני מלמד בבצלאל, שאני הייתי יושב ראש איגוד הקריקטוריסטים, Cartooning for Peace וכל מיני, ואין לי זמן. אין לי זמן להיות באושוויץ, אולי פעם אחרת. והנה מהצילומים שהוא שולח לי, אני בונה את העמוד הזה עם הצעירים שהוא לא זוכר את שמם, אבל הם זוכרים אותו, ואני אומר, מה שאני רוצה זה אושוויץ VIP. שטיח אדום, אבא שלי ואני, בלי רמטכ"ל ב-F-16 מעל המחנה, בלי ישראלים עטופים בדגל ישראל, אני לא רוצה את זה. אני רוצה או אבא שלי ואני או כלום. בסופו של דבר, אני מצייר את הפרק הזה בספר, שהוא הפרק האחרון, ואני מצייר טיול דמיוני שלא עשינו מעולם במחנות, ואני מבין תוך כדי הכתיבה שאני מוכן לנסוע עכשיו עם קבוצת תיכוניסטים, כי אני יודע שאבא שלי מזדקן, והזמן איכות שאני רוצה איתו לא יהיה. ולספר משהו אחר ממה שהוא מספר, שזה כבר מנטרה שלו, הוא לא מסוגל. אני לא אדע ואלמד דברים שהוא לא כתב. בסופו של דבר, אני, כדי גם קצת ללעוג על זה, אני כותב פה, אבא, אני רוצה רק אתה ואני. הוא אומר, תשמע, זה בלתי אפשרי, זה לוגיסטיקה, זה מטוסים, זה אוטובוסים, זה בתי מלון. בוא, אני משלם עליך. הוא חושב שזה ישכנע אותי, כאילו שאני לא יכול לשלם כרטיס לאושוויץ, כן? ואני אומר, בעצם כשאני חושב על זה, הוא אף פעם לא ארגן את המסעות שלו לאושוויץ. ב-42 הנאצים דאגו לזה, והיום בתי הספר שהוא הולך איתם, משלמים לו רק שהפעם זה הלוך חזור. ואני אומר, ובנוסף לזה, אם זה ייפול על ישראלים שמסתובבים מהדגל, אני לא ארצה להיכנס למחנות בכלל. וגם אם יש הסכמה איתי, אני חושב שיש לי זכויות כבן הדור השני, ומותר לי לחשוב ככה, יש גם דיון ציבורי על זה בארץ, ואני תומך בביקור מסוג אחר, אבל לא הייתי. ואני מוכן להיות כבר מחר, מחר הוא נוסע, רק מחר אני מלמד, אני לא יכול. עכשיו, הספר מסתיים בערב בדיחות שואה שהיה אצלי בבית באמת. אבי, אחותי הגדולה, זה היה לפני שהיא נפטרה, שלושת בנינו, ואבא שלי, כשהוא בכושר, אי אפשר לעצור אותו, הוא אלוף של משחקי מילים, רק שמה שהוא לא ידע זה שהבן האמצעי שלי יותר חזק ממנו במשחקי מילים, ובסוף אי אפשר לתרגם את זה אגב, יש תרגום לעברית, שברנו את הראש בהוצאת חרגול עם יונתן נדב, איך אנחנו נאמר
עברית את משחקי המילים הבלתי ניתנים לתרגום, הם נורא מצחיקים, אבל בצרפתית, ותוך כדי שאנחנו צוחקים ואחותי מבקשת שנפסיק, היא הולכת להשתין במכנסיים, אשתי אוליביה חוזרת מאימון קראטה, אז היא התאמנה, היא חגורה שחורה דן 2, אם זה מעניין אתכם, בשוטוקן, והיא אומרת, מה קורה פה? שומעים אתכם צוחקים עד קצה הרחוב. ואמרתי לה, פספסת ערב בדיחות שואה. וזה הבדיחות היחידות שהיא לא מסוגלת לסבול. זה בדיחות שואה. והיא מיד הסתובבה, אמרה, טוב, אל תפריעו לעצמכם, אני צריכה להתקלח. טוב, אחרי אימון באמת צריכים להתקלח. ויוצאת מהחדר, ואומרת, כולכם זקוקים להשפוז. עכשיו, האמת היא שהיא לא אמרה את זה, היא לא הייתה מעיזה לומר את זה, אני פשוט קראתי את המשפט הזה בעיניה. כשהיא רואה משפחה שלמה שמשתכרת וצוחקת על השואה, היא יודעת שאנחנו זקוקים לטיפול. הטיפול שלי היה הספר הזה. הרבה אנשים אמרו לי, בעצם עשית תרפיה. אמרתי, קודם כל אם היו אומרים לי כשהתחלתי שאני הולך לעשות תרפיה, לא הייתי עושה את הספר כי אני לא אוהב את המילה הזאת, כי אני חושב שאני בריא ואני לא צריך תרפיה. ושתיים, זה לא תרפיה כי שילמו לי, אני לא שילמתי למטפל. אז זה בכלל ההפך, זה תרפיה הפוכה. עכשיו, בסוף, אחרי הסוף, הרגשתי צורך לספר את מה שסיפרתי לכם בהתחלה, אפילוג שבו אני כותב על הייסורים שקדמו לעשיית הספר. הוא יצא בצרפתית, ההוצאה השקיעה בעיצוב שלו. עכשיו, כאשר הוא... במקרה הוא תורגם לטורקית כמה חודשים לאחר מכן, פשוט שלחתי את זה לחבר שלי קריקטוריסט, יהודי אשכנזי טורקי דובר צרפתית, והוא פשוט תרגם את זה ומצא מול שהוציא את זה בטורקיה, כשזה יצא בעברית, זה לא רק היה תרגום, ועמדתי על כך שאני אתרגם בעצמי, כמובן שעשו עריכה לתרגום שלי, אבל זה גם היה הפיכת כיוון הקריאה. אם קראתם את אסטריקס וטינטין בעברית, פשוט לוקחים, עושים פליפ הוריזונטל, ואם שמתם לב, בצרפתית אובליקס מחטיף לרומאים ביד ימין, בעברית הוא מחטיף ביד שמאל. ואני, וגם מי שמאייר, וגם מי שמצלם, כשהוא רואה איור שלו או צילום שהוא צילם בתמונת ראי, הוא יודע שזה הפוך. אני לא רציתי שהספר שלי יתהפך אוטומטית. אני פשוט, יחד עם המול, שהסכים, זה דרש פי שתיים עבודה. עשינו פשוט העברה לשפה העברית, כדי שלקורא הישראלי, זה ייראה לו שזה נכתב בשפתו במקור. ושימו לב, זה עמוד בצרפתית, עמוד בעברית, פשוט הזזנו את מה שאפשר, ורק יש עמודים בודדים שבהם לא הייתה ברירה, ועשינו ראי, ולפעמים רק על פריים אחד, או על רצועה אחת, ולפעמים על עמוד שלם. אבל היה לי נורא חשוב שהשביל שלי תמיד יהיה בשמאל ולא בימין, כי כשאני הופך את עצמי אז השביל שלי משנה צד. והיום אני שמח לבשר שמחר הספר שלי יוצא באיטלקית ובחודש הבא בגרמנית, ואני מאוד מצפה לגרסה הגרמנית. אני כבר בהתכתבות עם אדם שראה בהוצאה לאור את הספר, והוא כתב לי מייל נרגש שהוא בן הדור השני לנאצים, ושגם הם סבלו מאוד. תודה רבה לכם.